שלום לכולם. ניסינו עד עכשיו לתאר את האתגרים, או יותר מדויק, את החטאים, את הכישלונות שלנו כציבור, כעם, שהובילו אותנו עד היום. דיברנו על הריחוק מארץ ישראל, ובאופן יותר עמוק, ריחוק מהקודש. וגם דיברנו על זה שצריך הרבה סבלנות והרבה עדינות בטיפול במצב. כשיש משברים או כשיש נפילות, הדרך לקום מהם ולהתמודד איתם היא לא דרך של מה שמכונה זבנג וגמרנו, אלא כמו כל תהליך של תשובה, זה משהו מתמשך, צריך בעדינות, בתשומת לב, בוודאי שמדובר לא רק באדם פרטי שמתקדם, אלא כשמדובר בחברה שלמה שנדרשת לצמוח ולהתקדם, ודאי כשמדובר בעם שלם, בתחיית עם ישראל בארצו. אני רוצה להתייחס לשני סוגים, אפשר לקרוא לזה, של קולות מחלישים, אל מול מה שדיברתי, או דאגות שמאוד מציפות, יכולות להציף. דאגה אחת אפשר לקרוא לה בקשר לארץ, ודאגה אחת בקשר לעם. מה יהיה עם הארץ? מה יהיה עם המצב הביטחוני? האם בכלל נוכל ככה להתמודד מול אויבינו ואיך? זה הקולות המחלישים מסוג אחד. ומצד שני יש גם שאלה, שכמובן קשורה לראשונה, איך אנחנו יכולים להתמודד כשיש אנשים בהנהגה, בפיקוד של הצבא, חלק מעם ישראל, שהתפיסות שלהם כל כך שונות, במיוחד אל מול התפיסות שהצגנו עד עכשיו. אז קודם כל אני רוצה לעסוק בחששות מהסוג הראשון. מורי ורבי רבי שלמה פישר, זכר צדיק לברכה, שמעתי שהוא אמר שבארץ ישראל הגמרא אומרת שלא ירד מבול. אז על כל עולם כולו ירד מבול. יש הבטחה של בעולם לא ירד מבול. שהקדוש ברוך הוא הבטיח, כי מנוח זאת לי, שנשבעתי, מבוא מנוח עוד על הארץ. אז יש שבועה של הקדוש ברוך הוא שעל כל עולם לא ירד מבול. אבל על ארץ ישראל אין, השבועה לא חלה, כי בארץ ישראל ממילא לא ירד מבול מלכתחילה. ולכן זה אומר בעצם שעל ארץ ישראל תמיד בסכנה. ככה שמעתי את זה בשיעור כמה פעמים ממנו, וכל פעם כששמעתי את זה בשיעור, תמיד היה איזה מצב ככה עדין בקשר לארץ ישראל. אז כמובן אפשר להגיד שהיום זה מצב, הרבה אנשים מרגישים חרדה קיומית, כמו בימי יקום המדינה, אבל בסופו של דבר צריך לדעת, עם ישראל קם את חייה בארצו, אנחנו רואים איך אנחנו מתקדמים כל פעם, לא תמיד רואים את ההתקדמות משנה לשנה, אבל כשרואים את האחיזה שלנו בארץ ישראל עכשיו מול לפני 10 שנים, לפני 20 שנה, לפני 30 שנה, אז ברור שהאחיזה שלנו בגדול, בהסתכלות כוללת, הרבה יותר חזקה. כמובן שיש איומים וצריך לעשות את מירב ההשתדלות להשקיע בהם. אבל גם אנחנו עצמנו גדלים ומתפתחים וחסונים יותר. אני, כמו שדיברנו ממש בתחילת הסדרה, לא אסור לבוא מהמקום היהיר, חס ושלום, שבטוח ננצח, אנחנו כל כך חזקים. לא, אלא ננקוט, כמו דברי יהושע וחלב, והשם איתנו, אל תראו, ברוך השם, השם דיבר טוב על ישראל, התכנסנו לפה מארבע קצוות תבל, וממילא אנחנו בטוחים בקדוש ברוך הוא, שייתן לנו כוח לעשות חיים. נכון? זה מאוד מאתגר, זה מאוד קשה, יש מחירים, מחירים כבדים, יש התמודדויות לא פשוטות, חלקם גם התמודדויות שלא קשורות לנפילות ולטעויות שלנו, וחלקם, כמו שביארנו עד עכשיו, קשורות לטעויות שלנו, אבל אסור לפחד ברמה המהותית, כלומר, כל אדם חושש לעצמו ונזהר וכו', אבל בהסתכלות הכוללת, השם דיבר טוב על ישראל, ואנחנו בטוחים מתוך צרה, קדוש ברוך הוא מצמיח פדות וישועה בעזרת השם.